אני לא יודע איך לבנות משפחה, איך לבחור נכון בן זוג, איך לגדל ילדים, איך לנהל כלכלת בית, להתייחס להורים אפילו. לכל דבר צריך ללמד את האדם, כי האדם הוא לא בהמה. בהמות יודעות את זה בצורה אינסטינקטיבית, אין עליהם שאלות. האדם על כל דבר צריך לשאול. על כל דבר. אני רואה איך שלא יודעים אנשים איך להתייחס להורים. כאילו טבעי, כן. למה? למה לא להסביר את זה? אדם צריך להסביר על כל דבר. הוא לא יודע שום דבר בעצמו. נכון. זה איזושהי מערכת שהתפתחה בו מעל דרגת החי, אותה צריכים לסדר ולמלות. זה מערכת רגשית, שכלית, זה הראש שלנו כאילו, כן? הלב שלנו. אנחנו לא יודעים איך לנהל את המערכות האלה בנו. ולכן זו הבעיה.